זהו. זאת אימא, פיקס. זה לא אני בכלל. לא, אני זוכר איך אימא נראתה. זה לגמרי את. אתן דומות, מה לעשות? תמיד הייתן. מסתבר. בפנים לפחות. תביא, תביא רגע. מה את עושה? עכשיו זה טוב. למה? כי יש בזה משהו. משהו ממני, משהו ממך. זה ג'ורג' לימד אותך. מיד בשיעור הראשון. עוד לפני שדיברנו על אנימציה בכלל. תגיד, למה הפסקת לצייר? כי טיפלתי באמא. היא הייתה כל כך חולה ש... לא נכון. הפסקת עוד לפני. כשאני נולדתי. מה פתאום? מי סיפר לך? אמא. אדם?